השבוע בסדר חברתי. גנים לאומיים במרכזו של הקונפליקט הישראלי-פלסטיני. אנחנו בתוך השכונות שלנו, אין לנו אף גן אחד. לחיות בעיר מעורבת, בין מציאות לחזון. החזון שלי הוא שנגשים את מגילת העצמאות שהיא במידה רבה הבטחה. מדינת ישראל תקיים. המשטרה מכה, הציבור לא סומך על מחש. באו דחפו אותי בתוך האוטו בעוצמה, והתחילו לחפות בי ממש על ימין ועל השמאל. 100 שנה לזרם האומנות רדימייק. האם כשאני מציג חפץ מהעולם, האם כשאני מציג אותו בתערוכת אומנות, אנחנו יכולים ללמוד חזרה על העולם? הדור הבא של הטלוויזיה החברתית יוצא לדרך. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בעוד מתקיים לכאורה מסע ומתן בין ממשלת ישראל לרשות הפלסטינית, ובעוד מהדהדת קריאתו של בנימין נתניהו לאבו מאזן להגיע ולנאום בכנסת, ממשיכה ישראל לקבוע עובדות בשטח ולהמשיך להשתלט על שטחי C ומזרח ירושלים. בשבוע שעבר הוחלט בוועדה המחוזית במשרד הפנים לאשר את הקמתו של גן לאומי במורדות המזרחיים של הר הצופים, בין השכונות הפלסטיניות איסאוויה והטור. ההחלטה התקבלה למרות התנגדותו של השר להגנת הסביבה אמיר פרץ, ולאחר ישיבה מרתונית בה הציגו התושבים בסיוע עמותת במקום חלופות לתוכנית. חוסר נכונות אמיתית לקדם תוכניות שיתנו מענה גם להסדרה של הבנייה הקיימת בשכונות האלה וגם אופק תכנוני עתידי. וברגע שמפקידים תוכנית על כל השטח, ממש עד גבולות הבתים הקיימים, ברור שהמטרה של התוכנית הזו היא למנוע את ההתפתחות של השכונות ולא באמת לשמור על ערכים כאלה או אחרים. עכשיו מדברים על גנים לאומיים שיהיו פתוחים לכל האזרחים, בזמן שאנחנו בתוך השכונות שלנו אין לנו אף גן אחד. באיסאוויה והטור מתגוררים למעלה מ-45,000 פלסטינים. לפני הדיון הפגינו תושבים בכניסה למשרד הפנים. אישור התוכנית יביא לחנק של השכונות שנותרו ללא עתודות קרקע, ואף יוביל להריסה של לא מעט מבתי התושבים. לנו חסר מעל 8 בתי ספר. לנו חסר מתנס. לנו חסר מרכזי נוער. לנו חסר טיפות חלב. לנו חסר כל שירות ציבורי מינימלי. אישור התוכנית לאחר הדיון המרתוני, ולמרות ההתנגדויות הרבות, מהווה חלק ממנגנוני הפיצוי לימין על שחרור האסירים הפלסטינים לאחרונה. מהתושבים נמסר כי הם ינסו לשנות את רוע הגזרה על ידי הפעלת לחץ בינלאומי. הארגונים החברתיים שוקלים לפנות לערוצים משפטיים ולהפעיל לחץ פוליטי על השר להגנת הסביבה, שגם הוא כאמור מתנגד לתוכנית. בעוד הממשלה יוצרת קונפליקטים בירושלים, מציעה חברה אזרחית מודלים לחיים משותפים בערים המעורבות. תל אביב יפו, חיפה, באר שבע, רמלה, לוד, עכו, נצרת וגם ירושלים. בשבוע שעבר התקיים הכנס לחיות בעיר מעורבת, בו נשאו דברים כ-50 אנשי ונשות משפט, אקדמיה וחברה, יהודים וערבים. הנה טעימה מאירוע הפתיחה. חוקה אין לנו, אבל הנורמה הבסיסית במדינת ישראל זה מגילת העצמאות שלנו. ואם תשאלו אותי, החזון שלי הוא שנגשים את מגילת העצמאות שהיא במידה רבה הבטחה. מדינת ישראל תקיים. והמגילה מכריזה כי מדינת ישראל א' תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. אנחנו לא קיימנו זאת. אנחנו חייבים עוד לקיים זאת. אין בית ספר שיכול לתת בית ספר ממלכתי שיכול לתת מענה לאוכלוסייה הזו ועם בגרות ישראלית, מלבד הדו-לשוני. עכשיו, הדו-לשוני, אני לא יודעת כמה אתם יודעים שהתנאי הקבלה הם מאוד קשים, כי הם רוצים את הבלנס בין היהודים לערבים, פתאום יש יותר מדי ערבים ומעט מאוד יהודים, אז בכדי להתקבל צריך להפעיל את כל הפרוטקציות שיש בעולם בתקופה האחרונה, וזה לא תמיד עובד. בין הנושאים שנדונו בכנס,
תרבות פוליטית וייצוגיות, אתגרים של בני הנוער, נגישות לשירותים עירוניים ודרכים לפתרון קונפליקטים. תקציר של הכנס שנמשך 3 ימים יועלה בימים הקרובים לאתר הטלוויזיה החברתית. ולמאבק שהגיע לפתחה של השרה ציפי לבני. בהפגנה מול ביתה של שרת המשפטים, דרשו המפגינים לסגור את מחש, מחלקת חקירות שוטרים, עליה היא מופקדת, בטענה שהמחלקה אינה מקיימת את יהודה ואינה ממצה את הדינים שוטרים אלימים. כמו כן, המפגינים הצביעו על המבנה הבעייתי של מחש, בה משרתים שוטרים לשעבר, שצריכים לחקור את חבריהם. בכתבה המרכזית, אנו מביאים את סיפורו של עין, שנעצר בהרצליה והוקה על ידי שוטרים. עין הוא רק מקרה בודד של מי שספג אלימות ואין בכוונתו לפנות למחש. לאחר הכנת הכתבה, ביקש עין כי פניו יטושטשו. כשאנחנו נוסעים לעבודה, אנו ממהרים ורוצים להגיע. גם עין היה בדרכו לעבודה. אך עבורו המפגש עם שוטרי הרצליה הסתיים באשפוז בבית החולים. בצומת הצעירה היה שם מחסום של משטרה. על השוטר, פפילו את התעודת זהות ואת האישורים שלי, יורד מהמונית, עכשיו אני ממהר לעבודה שלי כי אני עובד, יש לי עסק מורשה גם פה. עכשיו ירדתי מהמונית והיה שם בחור שכאילו מפקד למחסום הזה, קוראים לו אלי קורן, ורק כשירדתי מהמונית, אומר לשוטר השני, תשים לו אזיקים בידיים. שמו לי אזיקים בידיים וברגליים. אבל מה קרה? אומר לי, אתה שוהה בלתי חוקי. אמרתי, מה שוהה בלתי חוקי? יש את האיחוד משפחה. הוא אומר לי, לא, זה לא בתוקף. עין במקור משכם, נשוי לאזרחית ישראלית. יש להם 2 ילדים צעירים, וב-14 שנה האחרונות הוא מתגורר עם משפחתו בכפר קסם. עין ומשפחתו צריכים לחדש כל שנה את אישור השהייה ממשרד הפנים, וכן את אישור המעבר ממנהלת התיאום של הצבא. השנה הנפיק משרד הפנים את האישור כנדרש, אך הצבא התעכב במשך חודשים במתן האישור, שניתן בסופו של דבר לעין כמה ימים לאחר המפגש עם השוטרים. הוא אומר לי, טוב, אנחנו מגרשים אותך לשטחים. באו, דחפו אותי בתוך האוטו בעוצמה, והתחילו לחפות בי ממש על ימין ועל השמאל. כאילו שאני שוכב ואני אזוק בידם וברגליים, ובאמצע הדרך אני עושה לו, תגיד לי, יש לי ילדים ויש לי אישה פה וכולם מחכים לי. הוא אומר לי, אל תדאג, אנחנו שולחים אותך עכשיו לשטחים, וזה מאוד מאוד בגע בי. אנחנו נשלח אותך לשטחים ואל תדאג לאשתך ולילדים. אחר כך אנחנו נדאג לשלוח אותם אליך. כמו אלפי משפחות אחרות, בתהליך איחוד המשפחות, מתמודדת משפחתו של עין עם חוסר ביטחון ואיום מתמיד בגירוש. עין לא יכול לקבל רישיון נהיגה או לנוע בחופשיות ברחוב, והיכולת לגור בביתו עם משפחתו, שלנו נראית אולי בסיסית, מותנית בתהליכים בירוקרטיים ארוכים והוצאות גדולות. זה לסובב עם איחוד משפחה ועם תעודת זהות פלסטינית. בעצם זה חגיגה לשוטר. חגיגה במובן של מכות, תעשה מה שבא לך, אין דין, אין דיין. זה פחד, את לא יכולה להסתובב, את לא יכולה לעבוד, את לא יכולה לעשות כלום, שום דבר. זה לחיות בפחד 24 שעות ביממה, כל השנה. היה לי מכה בראש מפה, זזו המוח. יש לי 2 שיניים שבורים. לצערי, הילדים יודעים הכל. הם יודעים טוב מאוד, אפילו שאנחנו הולכים לבלות לחוף הים או משהו כזה, אז שרואים שוטר, אז מתחילים לצעוק, אבא, אבא, תיזהר, תיזהר, שוטר, שוטר. יש 10,000 משפחות שנמצאות באותו המצב, וסיפורו של עין הוא כנראה רק קצה הקרחון. בדוברות משטרת מחוז תל אביב הודו ששוטרים אכן עיכבו את עין ביום המדובר, ואף גירשו אותו לשטחים. הם טענו שעין לא הרגיש בטוב במהלך הגירוש, אך טענו שלא הופנתה כלפיו אלימות מצד השוטרים. אנחנו טועים האם בדוברות המשטרה סוברים ששיניו של עין נפלו באופן ספונטני מפיו? בדוברות הציעו לעין לפנות בעניין למחש, אבל עין לא סומך על מחש בגלל ניסיונות קודמים. גם הנתונים שבידינו מראים שכנראה ממחש לא תבוא הישועה. מנתונים שהציג השנה ראש מחש בוועדת החוקה בכנסת, עולה כי מתוך 2,000 תלונות נגד שוטרים ב-2012, רק 100 הועמדו לדין. כ-80% מהתיקים נסגרו מעילות של חוסר אשמה, חוסר ראיות והעילה המוזרה של חוסר עניין לציבור. ולנושא אחר. לפני 100 שנה עשה אומן מרסל דושן מעשה רדיקלי בעציבו במוזיאון משתנה, אותה הגדיר כיצירת אומנות, לה העניק את השם מזרקה.
בעקבות מעשהו של מרסל דושן, התפתח זרם מרכזי באומנות הקרוי Ready Made, המייצג אומנות הנוצרת תוך שימוש בחפצים יומיומיים. השבוע נפתחה במוזיאון בת ים תערוכה קבוצתית, טובין, שמשתתפיה הם אומנים ישראלים צעירים העוסקים באומנות ה-Ready Made. הרקע לתערוכה הוא בין היתר זה שבעצם השנה 2013 אנחנו מציינים 100 שנה ל-Ready Made. 100 שנה עברו מאז שפעם ראשונה מרסל דושן נציג חפץ מהמוכן, ובזה הוא טען, אני אומן, אני יכול להציג חפץ שקיים בעולם, ובזה שאני מציג אותו זה אומנות. פירקתי את הכיסא גלגלים הראשון שלי, פרסתי אותו מהאמצע כלפי הצדדים, ומכל חלק עשיתי תכשיטים. יש פה איזה קרוב ל-30 ומשהו תכשיטים. מין לעשות כמו קטרזיס כזה עם הכיסא, וגם להיפרד ממנו מהזיכרונות שלו, וגם לקחת אותו למשהו אחר. זה נותן לזה עוד משמעות, דרך אחרת להסתכל גם על העבודה וגם על החפץ. מרתק לראות כיצד אמירה רדיקלית הופכת בחלוף מאה לזרם מקובל ולגיטימי בשדה האומנות. האם נוכל להקיש מסיפורו של דושן לשאר תחומי חיינו? היום השאלה שאומנים פה בתערוכה שואלים זה האם כשאני מציג חפץ מהעולם, האם כשאני מציג אותו בתערוכת אומנות אנחנו יכולים ללמוד חזרה על העולם? איזושהי מחשבה לרגישות חדשה ביחס לחפצים? תערוכה טובין פתוחה לקהל עד אמצע פברואר. ולסיום, במשך מספר שנים אנו בטלוויזיה החברתית מפיקים כתבות וידאו ומהדורות אולפן. מסקר גולשים שקיימנו לאחרונה עולה כי רוב הצופים היו רוצים להתעדכן באמצעות הטלוויזיה החברתית ברמה יומיומית. כדי לענות על צורך זה אנו מבקשים את השתתפותכם ביצירת הדור הבא של הטלוויזיה החברתית. אנו בעיצומו של קמפיין לגיוס כספים כדי שגם הדור הבא של החברתית יהיה נקי מפרסומות ותוכן שיווקי וייתן במה יומיומית לדעות ולנושאים שנדחקים מסדר יומה של התקשורת. כנסו לדף הקמפיין, השתתפו ושתפו עלי את המסר. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.